לבושתי וחרפתי, ביקפקתי בעניין. אבל אחרי שבת, נסענו חזרה לצרפת, לפריז. יצאנו יום ראשון, הגענו יום שני. הגענו יום שני בבוקר, יום שני בערב, מתקשרים אליה. פלוני אלמונית, כן, רוקחת, כן. רוצה, יש עבודה. אמרה, אבל אני לא עובד בשבת, לא צריך שבת. תעבדי ביום חול. מתי? מחר בבוקר. שלישי בבוקר התחילה לעבוד. איך זה קורה? זה לא סיפור אחד, זה לא סיפור עשר. אני מניח שאני מכיר 10% מהסיפורים. זה באמת, זה השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. ההלכה הזו שהשם מתהלך בקרב מחניך היא לא נכונה רק במחנה צבא, היא גם ממחנה צבא לומדים על בית כנסת. ממחנה צבא אתה לומד על הבית. פעם היה מעשה בבית, גם כן הרב בא עם מישהו שלא יכול לדבר, והרב שם לו יד על הפה, אמר לו, השם שפתי תפתח ופתח את שילותיך, הוא התחיל לדבר. זה לא קרה פעם, זה קרה כמה פעמים. אז אם הפעם שהיה את האבא, אמר לו, רק בירכת, מיד הוא מתחיל לדבר. אמר לה, למה לא? כאילו, מה ציפית שיהיה? אתה תברך עכשיו, עוד שבוע, עוד שעה. היא אומרת לה, אני, מישהו דופק בדלת, עד שאני פותחת, נוקח איזה זמן. פה זה מיד. איך זה יכול להיות? אז הוא אמר לה, מה את חושבת שהקדוש ברוך הוא נמצא רחוק? קרוב, קרוב עליך הדבר מאוד. הוא פה. קרוב עליך הדבר, לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא. קרוב עליך הדבר מאוד, בפיך ובבך לעשותו. זה פה. הלוואי. אני אספר לכם סיפור אחד שמאוד זעזע אותי. מדברים על סיפורים על הרב אליהו, אני אספר סיפור ש... הייתי פעם בביקור בארגנטינה, גם כן, חזק קהילות יהודיות, אחים שלנו. ובין השאר הייתי בישיבת חב"ד, בשם שיעור. בליל שבת, אחרי האוכל, הגיע ראש הישיבה של חב"ד עם הבן שלו, בן 13 בערך. והוא אמר לי, תשמע, אני נשוי 30 שנה, 34 שנה. ויש לי ילד אחד. הוא אומר, 20 שנה הייתי נשוי, לא היה לי ילדים. ואבא שלך הגיע לריו, לבונוס איירס, נתן שיעור אצלנו בישיבה, ובאתי אליו אחרי השיעור בקש ברכה. הוא לא אמר מי שברך, לא זה, לא יהיה רצון. הוא אמר לי, אחרי ככה כמה שניות, הודיע לי, שנה הבאה יש לך בן. שנה הבאה יש לך בן. ככה באופן של הודעה. וככה, אחרי שנים, חודש אחרי זה אשתי התעברה. ויש לי בן, נולד, והנה הוא, וזה הבן היחיד שיש לי. ושמעתי שאתה פה, והיית אצלנו בישיבה. ואמרתי, למה לא בקש מחולה? גם אתה תברך. אני כמעט נפלתי על הרצפה. אני לא אבא שלי. איך עושים את זה? הרגשתי ככה לא נעים. מסכן יהודי רוצה ברכה. מה תגיד לו? למה אתה לא כמו אבא שלך? למה אתה לא כמו אבא שלך? לא פייר. יהודים רוצים ברכות. למה אתה לא מתאמץ להיות כמו אבא שלך? נעים, לא נעים. בושות,
בירכתי אותה, אני מקווה שתפס. אבל למה באמת לא? אפשר? אפשר או אי אפשר? רק אני יכול? אתם גם יכולים? מה? מה אתה? הרב אליהו היה אומר, לא פעם, עשות פעם. הוא היה מספר סיפורים על הבבא סאלי, מבילים. הוא היה אומר, זה לא סיפור שסיפרו לי, סיפור שאני ראיתי. הבבא סאלי היה בתחום הזה פחד, פחד. אני אומר לכם, אמרתי פעם לבן שלו, את הסיפורים האמיתיים על הבבא סאלי לא סיפרו אחד מיני אלף. לא סיפרו אחד מיני אלף את הסיפורים שלו. לא היה, אין, לא כתבו אביהם של ישראל על הבבא סאלי. אם מישהו כותבים עליו, היו 30 ספרים. זה לא יאומן, לא יאומן. אני פעם עשיתי ספר אחד, סיפורים שאבא שלי סיפר לבבא סאלי, קצת שאלתי, נפלתי מהכיסא. פשוט, המציאות הייתה נשמעת לו. העולם היה נשמע לו. זה לא יאומן איך העולם היה נשמע לו. והרב היה רגיל תמיד לומר, זה לא היה נגיד פעם אחת, 10 פעמים, דברים פלאים. אבא פעם שאל אותו, כל מיני שאלות, איך עשית את זה, איך עשית את זה? אבא היה בחור ישיבה, אז בחור ישיבה צריך להבין, איך עושים, איך עושים, למה, איך עושים, מה הסוד, תספר. איך עשית, מה עשית? ובסל היה עונה לו, היה מסביר לו כל דבר, איך עושים. אבל בגדול, איך הוא היה עושה את זה? איך היה עושה את זה? הוא היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה היה הסוד שלו. היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בפשטות. והשם היה אומר לו, ביקשת. למה לא? אני שמעתי מהרב שאומר, כל אחד יכול להיות כמו הבבא סאלי. הרב אליהו אמר את המשפט הזה, אני חושב 100 פעמים. התכונה הזאת של קריבת אלוקים, שאלוקים אוהב אותך, ואתה איתו, היא מונחת ביסוד של כל אחד. זאת אומרת, אני לא 100% כמו 50%. אתה יודע מה? 20% גם טוב. אחוז, אחי, אחוז. אבל אחוז, 1% אז... האמת, אני... יש כל כך הרבה סיפורים שאנחנו... אני אומר לכם, זה לא יאומן. עכשיו הייתי פה, עוד סיפור. עכשיו הייתי בסיבוב, שיעור בכל מיני מקומות. בכל מקום אתה מוצא סיפור. אבל אני אגיד לכם את הסיפור הכי גדול. הסיפור הכי גדול, באמת, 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 זה מה שקורה לנו עכשיו. אני אומר לכם, נשאל אתכם שאלה, פשוטה, פשוטה, אבל הכי פשוטה. לו היינו כולנו עכשיו עומדים ליד ים סוף, והים נקרע, היינו כולנו עומדים בשירת הים, נכון? כן או לא? כן או לא? בשמחה, נכון? תופים ומחולות, נכון? פשוט. כמה שמחה? מה? יותר מדי. שאלה שנייה עכשיו, תענו לי ביושר. הייתם ליד ים סוף, גם למחרת נקרא ים סוף. הייתם בשירת הים ביום השני? 3 ימים. שלושה ימים זה יותר נס או פחות נס? יותר או פחות? אני רוצה לשמוע חזק. יותר או פחות? מי אמר פחות? מה פחות? לא אמרתי מה אתה מתרגל. מה האמת? האמת יותר. מה ההרגשה? מה יקרה אחרי שבוע? תרגל. זה משהו הזוי. זה יותר נס
נכון? ואני מתרגל. כמה זמן לוקח להתרגל לנס? יש תשובה. שבוע. איך שבוע? איך אני יודע? מאמן. המן, המן מתחיל לרדת בעם ישראל ביום ראשון. נכון? יום ראשון, פי! אין דבר כזה. אתה לוקח חצי גרם של דק כפור על הארץ. כלום, נכון? דק כפור. אתה מביא לאוהל, יש חמישה אנשים, חמישה עומרים, כל עומר 2.4 קילו. יש לך שישה, נולד ילד, יש שש, שבת, כפול. נס, אה? אלה. מוצא פי השם, יחי אדם. שבוע. מתרגלים? איך? איך מתגברים על ההרגל? יש מילה אחת. והיא? אה? להתבונן. אם אתה מתבונן, אם אתה מתבונן, אתה לא נכנס לשגרה. נכון? אם אתה לא מתבונן, אז אתה אחרי שבוע נהיה אדיש. אבל אם אתה מתבונן, אתה לא נהיה אדיש. פשוט? כן או לא? מסכימים איתי? יפה. עכשיו שואל אתכם שאלה. לכם, נקרא ים סוף או לא נקרא ים סוף? לכם, אתם פה חיילים של שנת תש"פ. נצח יהודה. אתם חיים בסרט. כמה טילים נורדו עלינו בשבוע שעבר? 450 טילים. אתם נורמלים, תגידו לי? 450 טילים. לא נפקד ממנו איש. התרגלנו. כמו קריאת ים סוף. זה לא נורמלי. התרגלנו, ששת הימים, 10 מדינות קמות עלינו, יש להם פי 10 יותר נשק מאיתנו, פי יותר מטוסים מאיתנו, יותר טנקים מאיתנו. פי 10. וטנקים יותר חדישים, ומטוסים יותר חדישים, בתוך כמה שעות מפילים להם את חיל האוויר, ולמחרת נורים את השריון המצרי, קטס. עוד יומיים יהודה ושומרון, עוד יומיים רמת הגולן, ביום השביעי שבת בעין נפש. זה הסיפור, נכון? יום כיפור יותר נס. יום כיפור יותר נס! יום כיפור לא היינו מוכנים בכלל. היינו בתרדמת, בגאווה, אני באפסי עוד. תפסו אותנו הכי לא מוכנים שבעולם. הצבא לא היה ערוך, המטוסים לא היו חמושים, הטנקים לא היו חמושים, הכל היה בר מינה. המצרים אחרי ששת הימים יעיזו עלינו, אנחנו מלך העולם. היינו מנופחים כמו טווס. ראו את כל ההתראות, עיניים ולא יראו. תפסו אותנו, ותוך כמה ימים התאפסנו על עצמנו, אני זוכר, הגפנו את הארמיה השנייה, ארמיה, זה לא אוגדה, זה כמה אוגדות יחד, מלכודת, סגרנו אותה, כמה שעות, הנה גם סגרנו את הארמיה השלישית, הגענו כמעט לדמשק, כבשנו את שיגעון, תפח, איך? התרגלנו ורדפו מכם 500. בתש"ח, בצפת, כך היה. 6 חיילים או 7 חיילים של הפלמ"ח כבשו את ביריה. ביריה הייתה כפר ערבי עם 1,000 משפחות. איך? איך? צפת, 1,600 זקנים, זקנות, ו36 חיילי פלמ"ח. מנסים 20,000-30,000 ערבים שגרים בצפת ביניהם אבו מאזן. איך? איך? איך?
זה היה. התרגלנו, זה כמו קריאת ים סוף, אחרי שבוע אתה אומר טבע. אנחנו צריכים להתבונן, זה לא טבע. זה יותר מפורים ויותר מפסח ויותר מחנוכה ויותר מהכל. על ניסיך שבכל יום עמנו ונפלאותיך וטובותיך שבכל עת. ערב ובוקר וצהריים, צריך להגיד תודה רבה. לרקוד להשם יתברך, להגיד ריבונו של עולם, אני מודה לך. יש פסוק אומר, אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל. יש פה ספר תנ"ך, ניקח לכם את זה מבפנים. הנה, יש בכיס פה למישהו. זה פרק, קראנו אותו בהפטרה לפני כמה ימים. לפני... ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם הוא אבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ, הבאת אותך לארץ, ומאציליה קראתיך, ואומר לך, עבדי אתה, בחרתיך ולא מאסתיך, אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל, כי עמך אני, אל תשתה, כי אני אלוהיך, אימצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי, אין יבושו ויקלמו כל הנחרים בך. יהיו כעין ויובדו אנשי ריבך. תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותך. יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך. כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימיניך. האומר לך, אל תראה, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל. אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות, תדוש, הרים ותדוק, וגבעות כמו תשים. זה מה שקרה. תזרם ורוח, תסיים, מוסערת תפיץ אותה. אומר השם, אני איתך. אני איתך, אני מחזיק את ימיניך. אתה יורה, אני מחזיק את היד. אתה רץ, בך ערוץ דוד. יש לך הר, באלוהי הדלק שור. אני איתך. בלי זה היינו פה שורדים יום אחד, בחלום. בחלום. אלא מה התרגלנו? התרגלנו. אבל באמת, על כל יום פה. אני אומר לכם, על כל יום. על כל יום. על כל יום שאנחנו נמצאים פה, זה ממש כי השם הולך בדרך לקרב מחניך. לגמרי. רק התרגלנו, אסור להתרגל. ההלכה אומרת, ההלכה, משנה מסכת פסחים, אומרת, ההולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו, ולאכול סעודת אירוסים בבית חמיב. זאת אומרת, או להקריב קורבן פסח, או למול את הבן שלו, או... התחתן, אירוסים, אירוסים מה זה קידושים. הרעת מוגדשת לי. ונזכר שלא ביער חמץ. אומרת ההלכה, אם יכול לחזור ולבאר, יחזור ולבאר, לא יחזור ולבאר, יבטל בליבו. החזירו את התקנה למקומה, לא, הרי הכל חמירה וחמירה. אבל מי שיוצא למילואים, מי שיוצא לצבא, אפילו הולך להציל, אפילו יש בידו זמן לחזור ולבאר את החמץ, לא צריך. לומר לך, המצווה שאתה מקיים, כשאתה הולך להציל מישהו, היא יותר מקורבן פסח, יותר מברית מילה, יותר משלת אירוסין. וזה פשט. אשאל אתכם שאלה פשוטה. פשוטה. אדם הולך עם קורבן פסח להקריב קורבן. אדם הולך לבין את הבן שלו, בסדר? זה יותר שייך. אדם הולך לברית של הבן שלו. ורואה מישהו צריך עזרה ראשונה. באופן שאם הוא יטפל בו, אז הברית ידחה.
מה הוא יעשה? טפל בו. זאת אומרת, הצלת חיים יותר גדול מברית מילה, נכון? כהן גדול הולך בדרך לעבודה לקודש הקודשים ביום הכיפורים. ורואה מישהו שצריך הצלת חיים, מה הוא יעשה? הציל את החיים, נכון? למה? ככה הלכה. נכון? ככה הלכה? זה הלכה. זאת אומרת, זה יותר חשוב. אז אני אומר לכם, אם אתם לא הייתם, אז ברור, יש סייעתא דשמיא, אבל אלה, על פי הלכה לא סומכים על הנס, נכון? אז מה היה קורה? אמר לי זה פעם חבר, גר מוסלמי, אברהם סינא, גר בצפת, אומר, תדע לך, מה שדאעש עושים בסוריה, זה קטן לעומת מה שיעשו לכם. קטן לעומת מה שיעשו לכם. למה לא עושים את זה? כי אתם נמצאים. כן, זו הסיבה. כי אתם נמצאים. הם מפחדים מכם. מפחדים מהשכינה ששורה עליכם. מפחדים מהשם שמתהלך בקרב מחניך. מפחדים. עובדה. זאת אומרת, כמה נפשות אתם מצילים רק בזה שאתם משאים את המדים ואתם הולכים הלוך ושוב. לא יראית העירייה אחת, חוץ מהמטווח. עצם הנוכחות שלך, במקום שאתה אומרת נמצא, עצם המציאות שאתם מוכנים למסור את נפשכם למען כלל ישראל, זה עוצר אותם. טיפול עליהם את המפחד, זה עוצר אותם. כמה זכויות יש לכם אתם, שערות ראשכם לא יספיקו לזכויות שלכם. זה האמת. זה האמת. כי כל חייל לא מציל נפש אחת מישראל שווה עולם מלא. מציל כמה וכמה נפשות. לא מדבר על חיילים שיכנסים למקום מסוכן. שעבר הרמב״ם זוכה לו ולבניו עד סוף כל הדורות. איפה יש דבר כזה? חייל שלא נפצע, לא נשרט, לא נפלה שערה אחת מראשו ארצה חוץ משל הספר. רק היה לו אומץ להיכנס לקרב, כמו דוד. נכנס לקרב, מקום סיכון. על זה נאמר, והיה נפש אדוני צרורה בצרור החיים את השם אלוקיך. מה זה צרורה בצרור החיים? מחובר דבק לקדוש ברוך הוא. ממש, למה? כי היה לו מסירות נפש למען עם ישראל. עד סוף כל הדורות. הוא בניו עד סוף כל הדורות. כי אדם יש לו מסירות נפש מוכן להפקיר את כל מה שיש לו. למען כלל ישראל. להציל חיים של אנשים אחרים. זה לא עולם מלא אחד. זה כמה עולמות מלאים. כמה, מה הרי הם היו? בדמיון רגע, רק בדמיון לשנייה. איבדה שאני נכנס לפה. יש 6.5 מיליון יהודים בישראל. לא היה נשאר אחד. לא הייתה אחת שלא נאנסת. לא היה בית שלא נבזז. אני סיפר לי פעם, יהודי בצפת, עליו השלום, מוישה גרוס. היה הגבאי של הארי אשכנזי. אומר לי, אני ראיתי מה הערבים עשו בתרפת למי שתפסו אותו. ראיתי בעיניים שלי. ראיתי איזה תואבות הם עשו. מה שעשו הקוזאקים, לא עשו, הערבים עשו יותר גרוע. מה שהם עשו בתרפת בחברון. איזה התעללויות, איזה אכזריות. הקטנה שבהם, היו שורפים אנשים חיים על פרימוסים. ככה, לראות לאט לאט איך הם נשרפים. אומר לי, אני הורדתי אנשים ש... תלו אותם על פרימוסים. אנשים ונשים, ושם ירחם. נשים מעוברות, זה בכלל היה התאווה הגדולה שלהם, להתעלל בהם. אכזריות, זה מה שהיה קורה פה. ומי שעצור אותם זה אתם. כל אחד פה, אפילו בשקם.
וכל שכן אם הוא נכנס לשדה הקרב. אתם צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, שזיכה אתכם להיות במקום כל כך חשוב. להגן על עם ישראל בשעה הזאת. להגן על עם ישראל בשעה הזאת, להציל נפש אחת מישראל. וכל שכן מי שמציל כמה וכמה נפשות. וכל שכן שמציל אותם מפני אכזריים וארורים כמו אלה. אני אספר לכם, לא זוכר מתי זה היה, יש ספר, נקרא, מפורסם, תולדות מלחמת היהודים ברומאים. מתארת חורבן בית שני. יודעים מה הכי זעזע אותי בספר הזה? יש שם כמה דברים מזעזעים. הדבר שהכי זעזע אותי, הכי זעזע אותי, זה מה שמתאר יוסף המתתיהו, הוא אומר שטיטוס נכנס לירושלים, וראה את החומות, אתם מכירים, כמו הכותל. חומות, חומות. הוא נכנס, הוא אמר, אם לא שהיהודים היו נלחמים אחד בשני, בחיים לא הייתי יכול להיכנס בירושלים. בחיים! אחרי שהוא נכנס, מה הוא עשה? לא נשאר עץ אחד סביבות ירושלים, בלי יהודי שצלוב אליו. מה זה צלוב? צלוב? צלוב זה העינוי הכי מטורף שיש בעולם. אדם נשאר חי שלושה ימים בכאבי תופת, עד שהוא מת. ככה הם הרגו את היהודים. לא נשאר עץ אחד בגליל בלי יהודי צלוב עליו. הכנרת הייתה מלאה מדם עד הירדן כמעט עד יריחו. היה ספוג בצבע אדום. כי זה הרומאים, כי אנחנו היו טיפשים. טיפשים. אנחנו הבאנו אותו, כמו שהגמרא אומרת. הטיפשות שלנו. לא ידענו להתאחד, אכלנו אחד את השני. גרמנו לעצמנו נזק 2,000 שנה. מה עשו הרוסים לאחים שלנו יהודים ברוסיה? מה עשו אוקראינים ליהודים שלנו באוקראינה? מה עשו האינקוויזיציה? כי היינו טיפשים. מה עשו בתימן ליהודים? מה עשו במרוקו? אומר אור החיים, השם ירחם. למה? כי היינו טיפשים. סוף סוף הקדוש ברוך הוא נתן לנו זכות לעצור את המנוולים האלה. לא נדבר על השואה. קיבלנו זכות לעצור את המנוולים האלה. אמר לי פעם מישהו, מיום קום המדינה ועד היום נהרגו 27,000 חיילים, כולל פעולות הטרור. ביום אחד באושוויץ, ביום אחד באושוויץ נטבחו 30,000 יהודים. יום אחד באושוויץ. באושוויץ עבד כמה שנים, וטרבלינקה ומיידניק ואחרים. יום אחד. כמה חיילים הפעילו את אושוויץ, אתם יודעים? כמה חיילים גרמנים הפעילו את אושוויץ? מישהו יודע? טרבלינקה, נטבחו שם 890 אלף יהודים, נרצחו ונטבחו באכזריות, 100 גרמנים הפעילו אותו. 100 גרמנים, 300 אוקראינים ו-900 יהודים. זעזע. כמעט מיליון יהודים היו נרצחו שם. זה היה מספרים פחות או יותר גם, כל המחנות האחרים. זה מה שקורה שאנחנו, אין לנו צהל, אין בנקים, אין. אז כל הגאונות שלנו הולכת להבל וריק. אבל עכשיו, מי ירים ראש? מי ירים ראש? הרי צהל יכול למחוק את עזה 3 שעות. אם רק ירצה. רק אנחנו מוסריים, אנחנו... לא חודק על המוסריות, רק אם אני הייתי רמקל היה משהו אחר. יותר מתאים לי מה שאמר סגן ראש השבק, שלפי דעתו היית צריך לגמור את זה אחרת. אבל לעצם העניין, תחשבו איזה מציאות אנחנו. אתם יודעים,
איך זה משפיע על עולם התורה? כמה בני ישיבות יש היום בישראל? אומרים 160 אלף. כמה בני ישיבות היו בקום המדינה? אמר לי פעם הרב רוזנטל, אב בדין של חיפה, בערך 100. כמה בני ישיבות היו בעולם התורה לפני השואה? כמה היו? כמה היו? אה? כמה אלפים? זהו, כמה אלפים? מה שיש היום? זה פי 10 ממה שהיה באירופה לפני כן. בזכות מה זה? בזכות אלה שמצביעים למרץ ומשלמים מיסים. אלה שעובדים ככל לבן למצביעים. כל יהודי בישראל, רוצה או לא רוצה, הוא תומך. שבזכות זה שאתם נמצאים פה ומוסרים נפש. הקדוש ברוך הוא מקיים בנו. וזעקתי אליכם מהם תאורים, מותרתם. כמו שהוא מקיים, ורדפו מכם 50 כמו שהוא מקיים, משהו נשבע לאברהם, ויירה זרחה את שער אויביו. אנחנו מרגישים שזה טבעי. איזה טבעי? זה כמו, טבעי כמו קריאת ים סוף, זה טבעי ככה. אחי ורעי, לא רוצה לעכב אתכם בשעות כך מאוחרות. אנחנו צריכים באמת להגיד כל יום מודים בריקוד. ההלכה אומרת אגב, שמזמור לתודה, כתוב שולחן ערוך. למה מזמור לתודה? הוא צריך לומר אותו בריקוד ובשמחה. ככה. מודים, אדם שאומר מודים הוא צריך לכרוע ולהשתחוות. איזה זכות על ניסיך שבכל יום עמנו. ונפלאותיך וטובותיך שבכל עת. ואתם הנס. פעם שמעתי שמישהו פעם היה בפקק. שלח למשטרה, הודעה, אני תקוע פה בפקק. אמרו לו, אדוני, אתה לא תקוע בפקק, אתה הפקק. אתה עושה את הפקק. אתה ואחרים עושה את הפקק. אחרים, אחיי ורעיי, אתם לא רואים נס. אתם הנס. כי השם הולך מחזיק ימיניך. אומר לך, אל תראה, אני אז... בך ערוץ דוד. באלוהי דלק שור. זהו, אחי ורעי. אתם לא יודעים כמה אני אוהב אתכם. רק אני אוהב אתכם. עם ישראל אוהב אתכם. הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. אהבת עולם אהבתיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו. בוודאי מי שמוסר נפש למען עם ישראל. אהבת עולם השם אוהב אתכם. רבי שמעון אוהב אתכם. רחל אמנו אוהבת אתכם. אברהם אבינו אוהב אתכם. האבות אוהבים אתכם. האמהות אוהבים אתכם. תנאים, המוראים, הנביאים. זכות עצומה יש לכם. צריך רק לקנות בכם. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם שלא תיפול שערה משערות חושכם ארצה. חוץ מצל הספר. ושתזכו, מי שעוד לא נשוי פה, שיהיה לו אישה הכי צדיקה שבעולם. אמן. ילדים הכי מתוקים שבעולם. אמן. הכי קדושים שבעולם. אמן. הכי אוהבי השם שבעולם. אמן. יהיה לכם בית מלא שכינה. אמן. מלא אור. אמן. מלא ברכה. אמן. מלא אהבה ואחווה, שלום ורעות. אמן. שהשם יעזור לכם, תנצחו את כל אויביכם. אמן. ירדוף אויביי ואשיגם. ולא אשוב את קלותם. שהשם יהיה איתכם, יתקיים בכם, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, ולתת אויבך בידיך והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערווה דבר ושם אחריך. יהי רצון שיהיה לכם ברכה עצומה. אמן. חזקו ואימצו. איזה רקידה או איזה שירית. בטח. איזה מה הוא אומר.
na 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 ya na na ya na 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 ya la la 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 ya la la